היי, אני דוקטור רחלי חפץ אייזנפלד, אני מנהלת המערך הגריאטרי בבית חולים מאיר, ואני רוצה לדבר איתכם על סבא וסבתא שלכם. ויבואו אלה שיגידו לכם, 80% מהאנשים יחטפו את זה כמו שפעת קלה, קצת חום, קצת כאב ראש, קצת כואב הגרון, לא נורא, נמשיך הלאה, הם צודקים. אבל אנחנו צריכים לזכור שאנחנו רוצים להגן על ה-20% שיכולים לקבל את המחלה הזאת בצורה קשה. צורה קשה זה אומר שהם יצטרכו אשפוז, זה אומר שיכול להיות שהם יצטרכו תמיכה נשימתית, וזה גם אומר שהם יכולים למות. מי האוכלוסייה הזאת? אנחנו מדברים בדיוק על סבא וסבתא שלנו. אנשים מבוגרים ואנשים שחולים במחלות כרוניות. זה נכון שההנחיות לקבוצת הסיכון היא להישאר בבית ולא לצאת מהבית. אבל זה לא אומר שאנחנו צריכים לנעול את הדלת מאחוריהם ולשכוח אותם. אוקיי? חשוב לנו לזכור שכולנו נמצאים בתקופה של מתח, חרדה, לחץ, אי ודאות, ואסור לנו לשכוח את האנשים המבוגרים, את ההורים שלנו, את הסבים והסבתות שלנו, ואנחנו צריכים לדאוג לשמור איתם על קשר, לוודא שיש להם את התרופות שהם צריכים, לוודא שיש להם מספיק אוכל, אם הם צריכים קניות או ללכת לבית מרקחת, הם לא יכולים לעשות את זה. עכשיו אסור להם להיות במקומות של הרבה קהל, אנחנו צריכים להיות שם בשבילם, ללכת ולהביא. להקפיד לדבר על שיחות טלפון, שיהיה נכד תורן שמתקשר לסבתא, שכמה פעמים ביום מישהו ייצור איתם קשר. אני ממליצה להשתמש בשיחות וידאו, לראות את הפנים של אחד של השני, ולדבר כמה דקות על דברים שלא קשורים לקורונה ולסטרס שמסביב. לא לשבת על הטלוויזיה כל היום, לשמור על שגרה, לקום בבוקר, להתלבש, לשמור על שגרה, לשמוע מוזיקה, לקרוא ספרים, לדבר, לשוחח, לאוורר את הבית, צריך לדאוג לנקות את הבית כדי שיהיה נקי ומעוברר, גם לשמור על שגרת ספורט ופעילות גופנית, אוקיי? מי שרגיל לעשות פעילות גופנית, אפשר לעשות תרגילים פשוטים, גם בבית. התקופה המאתגרת הזאת מביאה אותנו להשתמש בטכנולוגיה שאנחנו משתמשים בה כל כך הרבה ביומיום שלנו, ועכשיו הפכה להיות קריטית, אוקיי? אז זה המקום שלכם, ילדים ונכדים, להיות שם בשביל הסבים והסבתות, ולעשות את החיבור לטכנולוגיה. ללמד אותם לגלוש, ללמד אותם לחפש ביוטיוב. האחריות שלנו היא למשפחה שלנו, אבל גם לאנשים המבוגרים אחרים שנמצאים בסביבה שלנו, שאולי המשפחה שלהם נמצאת רחוק ולא יכולה להיות זמינה בשבילם. אז תפתחו את העיניים, תפקחו את הלב ושימו לב על השכן המבוגר שגר בדלת ממול. תדפקו, תתנו לו משהו, תשאירו מחוץ לדלת. בטוח יש אנשים מבוגרים, הורים שלכם שאומרים לכם, עזבו אותי, אני בן 70 אבל אני בריא, אני מרגיש צעיר, אני לא צריך לעשות את כל הדברים האלה. תקשיבו, הנתונים הם כאלה. לגיל יש משמעות. ככל שאנשים יותר מבוגרים, הסיכוי שלהם לחלות במחלה יותר קשה הוא יותר גדול. זאת עובדה. ולכן גם אם אתה מרגיש טוב, גם אם אתה בריא, עצם זה שאתה בן 70, 75 או 80, זה אומר שאתה נמצא בסיכון ואתה צריך לשמור על עצמך, זה לאבא, ואתם הילדים צריכים לשמור עליהם. זאת אומרת, להישאר בבית, להפחית מגע עם אנשים אחרים, ולשמור עד שהתקופה הזאת תעבור ואפשר יהיה לצאת ביחד. להסתגר בבית זה אומר לוותר על ארוחות משפחתיות. תצטרכו לבשל לבד ביום שישי. אמא לא תעשה. אני יודעת שאני ביום שישי לא הולכת לאמא שלי לארוחת ערב. צריך לזכור, אנשים מבוגרים סובלים ממחלות אחרות, וחשוב להיות קשובים לעצמכם ולגוף שלכם. אם יש כאבים בחזה, אם יש סימפטומים אחרים, אנחנו צריכים להיות ערניים, ובמקרים כאלה, כן, לגשת ולקבל עזרה רפואית. אז נכון שבמציאות שבה חיינו לפני שבוע, בסך הכל. נעזרנו מאוד בהורים שלנו כדי שיעזרו לנו לשמור ולטפל בילדים. צריכים לשמור עליהם, הם צריכים להיות בבית שלהם, מבודדים ומוגנים מהווירוס שמשתולל בחוץ.